אולי כדאי שתעשי משהו קצת יותר... יותר? פחות. אני שמעתי אימא. אוהבת אותך. הוא לא עושה לי כבוד. הוא רואה ספרד כל נורמטיבות בבית הזה. תזכור שיפת הוא כמו אבא שלך. אני מרחם עליך, יפת. מגבלב, אתה יודע שהיא עדיין אוהבת אותו. שהוא הגבר של החיים שלה. שאתה סתם ממלא לה איזה חור. ברגע שהוא אומר לה כן, סורק את זה. אלי, יש לה מישהו. אז מה, היא עדיין רוצה אותך. הוא כזה. הוא יזדהם כל ההורים האלה. והם מתים לפני שעשו אותם. שאתה נכנסת למצב כזה, כבורם אחרי. אין לך מושג לאיפה יכולה להגיע.